יש צדיק אחד והוא איש אמת, הוא נשלח לך ממרומים, וכל עניינו הוא לרפא את הנפשות החלושות הכואבות ולהשיבן לאביהן שבשמיים. הוא מגלה את מלכותו של הבורא היחידי והקדמון פה בעולם הזה, והוא אוסף את הנשמות האבודות שאיבדו את דרכן אל האחד היחידי. הוא מגלה לכל נשמה ונשמה את הדרך המיוחדת בשבילה, איך היא תעלה מן האפר, מן התחתית, להתקרב אל התכלית. הוא מספר להן סיפור אימה עשיות משנים קדמוניות, די לעוררן מן השינה הארוכה. יש צדיק אחד והוא איש אמת, הוא נשלח לך ממרומים, בכל עניינו הוא לרפא את הנפשות החלושות הכואבות ולהשיבה לאביהן שבשמיים. הוא מגלה לכל נשמה ונשמה את הדרך המיוחדת בשבילה, איך היא תעלה מן האפר, מן התחתית, להתקרב אל התכלית. הוא מלטש אותה עד שבו הקורן כזוהר הרקיעה, ושירתה נשמעת בכל כזאת.